אני בגיל 65 ו-66, וכל השנים טיפלתי בשיניים, אבל הייתה לי בעיה של נסיגת עצם. ועברתי הרבה תלאות בהרבה מכונים, עברתי תקופה, בגדול הייתי צריך להשתיל עצם ולהמתין, בעניין של תהליך שכל אחד יודע אותו ושמע עליו. שתלים בגדול אני לא יכולתי לעשות, אלא היו מוכנים לעשות לי עד 3, במקרה מקסימלי 4 שתלים בחלק הקדמי של השן, בחך התחתונה. זה מה שכל אחד היה מוכן. ועברתי אצל הרבה רופאים, וממש הייתי על סף סיכום לעשות בשיטת אולונפור, שיטה של ההשתלה מקדימה ועם כריות מיוחדות מאחור. וכמובן במקרה, ממש במקרה, שמעתי על הנושא של השתלה בזלית, והתחלתי לבדוק את הנושא. עברתי מספר רופאים, וכל אחד אמר לי שניתן לעשות בפה שלי את האופן ההשתלה הזו. סגרתי את הנושא הזה במספר מעבדות, בסוף הלכתי לאיזו מעבדה, ופחות או יותר הייתי נעול שאני אכן הולך ועושה את ההשתלה הזו. סך הכל מדובר בהשתלה של הרבה שתלים וזה, ודי חששתי מהנושא הזה. יום בהיר אחד, ערב אחד, שאני מגיע מהעבודה בסביבות שעה 5:30, אז אשתי אומרת לי, שמע, אנחנו אוטוטו צריכים לנסוע לחו"ל וזה, תסגור את העסק הזה, תלך כבר תעשה את זה. והיא אמרה לי, תשמע, אל תתחיל לחפש שם ופה, תיגש עכשיו אל הרופא ההוא שנמצא קרוב אליך, סגרת איתו, אתה יודע בדיוק, תלך תשאל אותו מה קורה עכשיו. ניגשתי אליו עם הצילום, וזה כבר נפגשתי עם הרופא כבר מספר פעמים, הייתי איתו בהרבה פגישות בקשר לשיניים שלי, ואז הוא אומר לי, תשמע, זוהי הנקודה, צריך לעשות את השתלים הבזליים ופה ושם וזה. אמרתי לו, תשמע, אני חושש, בגדול אני חושש. אז הוא אומר לי, אני מוכן לעשות איתך משהו אחר. נתחיל, נעשה איזה צד אחד או שמספר שתלים בודדים ונתחיל עם זה. אז שאלתי אותו סתם ככה במקרה, מתי? הוא אומר לי, עכשיו. אמרתי לו, אין סתם, אין 2, 3, אתה יודע מה, אני עכשיו על השולחן, תעשה לי את כל הפה. טוב, עליתי על השולחן, פתחתי את הפה יפה, הבחור עבד, הרגשתי אותו עובד רציני מאוד. סיים לי את העבודה, לקח מידות, ואמר לי, תלך הביתה, תבוא אליי מחר. טוב, סיימתי את הקטע הזה, אני מגיע הביתה, אשתי אומרת לי, נו, אז מה החלטת לעשות? מה עושים? נו, די, נמאס לנו, אתה בבית כל הזמן סובל. ואז אני אומר לה, מלכתי, אני סיימתי את העניינים האלה, יש לי את כל השתלים בפה, רק מה עכשיו, אל תדברו איתי בכלל. אני עם כאבים וזה, יש פה קטע של 12 שתלים, נתראה מחר, אמרתי לאשתי. הכינה לי כדורי נגד כאבים, אופטלגין נוזלי, זה מה שלקחתי. וזהו, הלכתי לישון, קמתי למחרת, קצת יותר טוב ופה ושם וזה. בערב אני מקבל טלפון מהרופא, תבוא. בא, שם לי את השיניים. וזהו, עד עכשיו. עכשיו אני קיבלתי טלפון לבוא לרעיון הזה, והנה אני אומר את האמת. בשעות ובזמן, אין פה זמן. אשתי אפילו שאלה, מה החלטת לעשות? בקטע שכבר באתי מוכן עם הפה. כל זה אחרי שבאמת חרשתי באמת מתוך חשש וזה, עם השתלת עצם קודם לכן וזה. גמרתי. כרגע אני מרגיש טוב עם עצמי, שלם, אוכל הכל. בינתיים עדיין קצת שומר על דברים רכים יחסית, בכל זאת השתלים טריים, אבל מרגיש טוב עם עצמי, שלם ממה שעשיתי. זה הסיפור.